שלום, מה קורה אנשים? כאן פאפו גיימינג. שלום, אנחנו ערוץ חדש. בואו תכירו אותנו. אני רילודד, שקוראים לי אלון, ויש עוד אחד שקוראים לו מנדבושקז, והוא שי. ובקיצור, אנחנו עכשיו נביא לכם סרטון של... אתם מכירים את הערוץ טריפל ג'י? וגם ערוץ גיימינג. בקיצור, עשינו מולם The Walls, זה מפה כזאת של מלכודות וכל מיני דברים. בקיצור, בסוף אני ושי מתנו, כי אנחנו לא טובים בזה ממש. התחלנו לפוצץ להם את השרת ב-TNT. אז תהנו מהסרטון הזה. טוב, סאבסקרייברים, סאבים, לייקים, וכל מה שאתם רוצים. אנחנו גם בעיקרון, אנחנו ערוץ שעובדים רק על צחוקים וטרולים וכל הדברים האלה. טוב, תראו עכשיו את הסרטון הזה. אוקיי, יאללה, תהנו. יאללה, בוא לפה, אני שם אתה זה, בוא לפה. בוא, אני מניח את המדביק, יאללה, תסתכל עליי. קח. יאללה, תדליק. רגע, שיהיה מוכן. תדליק. ירבק! ולפני שומעים. זה תמשיך. סרסרת אנחנו בטופ של הסרסרת המעזון. מה, השתמשתי רק בשתיים שהיו לי. לא. טוב, יאללה, זהו. זה הריידקוד של יוני, נעים להכיר. יאללה, ביי. נתראה בפרק הבא של מעצבנים את יוני. ביי.